שני הגורמים שהכי משפיעים על ההצלחה בתקופת המבחנים. גורם ראשון, ללמוד ביעילות, לא לחזור על פעולות או צורת למידה והתנהלות שלא עבדו לכם עד היום, ורק הכניסו אתכם ללחץ ולעצבים ולא הביאו לכם את התוצאות שרציתם. גורם שני, לדעת איך להשתלט על הלחץ. אתם יכולים ללמוד הכי מדהים שיש, אבל אם הלחץ שלכם יהיה בשמיים, אתם לא תצליחו להכניס את החומר, או שקרה לכם שלמדתם והרגשתם ממש מוכנים, אבל אז במבחן פתאום blackout זה תולדה של הלחץ. ולכן סופר חשוב לדעת איך לנהל את הלחץ, אחרת הוא ינהל אתכם ויפגע בכם. בהדרכה הקרובה שלי לתקופת מבחנים מוצלחת ורגועה, אני נותנת לכם כלים פרקטיים מדהימים, גם לאיך ללמוד ביעילות, ולדעת מה הפעולות המוצלחות שיביאו לכם את התוצאות שאתם רוצים, וגם כלים פרקטיים לאיך להשתלט על הלחץ ולשמור על רוגע, שפיות ושליטה תוך כדי התקופה הזאת ובמבחן, כדי שתפציצו בציונים. הרשמה בחינם דרך הלינק שפה מסביב או בביו שלי, ויאללה, אני מצפה לראות אתכם בהדרכה. לטיפים נוספים, מוזמנים לעקוב.